טוב, הגענו עד לעיר הבירה בשביל לאכול, לא סתם לאכול, לאכול קצת לטיני, וגם כשר, ירושלים, אתם יודעים, עיר קדושה. בלב המושבה הגרמנית אפשר לאכול בסגנון לטיני. העסקית בלבוקה עולה בין 60-80 שקלים, וכוללת מנה ראשונה עיקרית ושתייה חמה. אני אקח את פאיה. איזה ראשונה לקחת? אם את הראשונה הייתי ממליצה לך תורתי הכבש. שכנעת אותי. מעולה. תודה רבה. קצת הבית. בלי הפחמימית המיותרת, כן? אנחנו לא במקסיקו עכשיו. כמו שאתה אוכל חול, יש איזה מרקם של חול, משהו פה. ממתינים? 5 דקות. ממתינים כבר 9 דקות. עסקית, אנחנו במערכת. אפשר לחלק את ירושלים בזמן שאני ממתין פה. היינו מגיעים להסכם שלום מעולה. אני חייב לשאול אותך, בוקה זה שם נורא מוזר למסעדה. בבוקה. בוקה זה פה, נכון? זה פה. אבל בעברית מה זה בוקה? בוקה ומבולקה. בוקה ומבולקה זה עברית גבוהה. בוקה זה טמבלית כאילו, נו. מי שהיא טמבלית זאת בוקה, לא? מסתבר. יותר שועית מכבש, זה הרבה, מבחינת היחס. שועית, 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 שועית. כבש. הבצק אני פחות אוהב, אני... אני אלך לטורטיה, הבצק יותר דק מזה. הבצק אתם עושים פה? לא, את הטורטיה אנחנו לא עושים פה. קנים? בצק קנים? מה הבעיה? קמח, מים, המלח, לא צריך אפילו שמרים? ואז היא יוצאת, תענו לי הרבה יותר טעים לקנות בצק בחוץ המסעדה. אדוני, תהיה אספניה. זה המהר. עם אנטריקוט, בתיאבון. מהצבע רואים שיש פה זעפרן. ברור שמסורתית היינו אוכלים את זה עם פירות ים, שרימפסים וקלמרי, זאת הפאיה הבסיסית והמוכרת. ככה לפחות מגישים אותה בספרד. מה זה? זה טורטיה. טורטיה של עגבניות מיובשות. זה חלק מהמנה? מתלווה, כן. המטבח ממוקם בלב עיר הקודש, הטבח חושב שהוא בטיול שאחרי הצבא בדרום אמריקה. כמויות מטורפות, הררי, בצק, ואלוהים שישמור, הארוחה הזאת עוד לא הסתיימה. האמת שאחרי ארוחה כזאת, למי יש בכלל מקום לקינוח, אבל זה חלק מתנאי העבודה. צריך בלית ברירה לאכול גם את המתוקים שאחרי הארוחה. אחרי כל מה שאכלתי כאן, אין סיכוי שאני לוקח יותר מביסון קטון, רק בשביל הטעם. בבקשה. אדוני, תרצה אולי תה או קפה? אדוני, זה נשמע כל כך מכובד. כן, הצ'ורוס, אותו נקניק בצק, מתקתק ומתוגן, שנמכר בדוכני רחוב בדרום אמריקה, עושה כאן עלייה לא מוצלחת לארץ. ואולי מתאים לקפרים במקסיקו או בספרד, לי, לחך שלי זה לא ממש... לא מתחבר אליו כל כך. רגע, גלידה פרווה. לא רוצה. בבקשה, אדוני. תודה רבה. די עם האדוני הזה כבר. אני מרגיש בן 80, מה זה אדוני? אתה צודק בהחלט. לא, זה דווקא יפה לי מוסר, יפה מאוד. על הקינוח הוספנו 34 שקלים, על המים שילמנו 10 שקלים, 6 מתוך 10 במדד האקסטרות שלנו. לא זול, ממש לא זול. אם אתם אוהבים הרבה ופשוט, זה אולי המקום בשבילכם. בשביל מטבח לטיני מצטיין, אני הייתי אוכל במקום אחר. 5 במדד שלנו.